בתורה זה כתוב לא להרוג, אבל לפעמים צה"ל הורג אלה שזורקים אבנים, הפלסטינאים שזורקים אבנים. למה? אם אסור להרוג. מי שבא להרגך, השכם להורגו. אבל יש הבדל בין... נכון, בין אבן לירי. כן, נכון, זה מה שהם אומרים. זה אתה צודק. אבל יש כאלה שזה לא בכוונה תחילה, לא יורים בכוונה עליהם. יורים. מה, יורים באוויר כאילו? יורים באוויר, יורים בהם כדורי קומי, הם יורים לפעמים אחד על עצמם, כאילו שאנחנו עשינו את זה. מה, הם יורים בעצמם? יש כאלה, כן. איך הם יורים בעצמם? חסר, לא חסר. יש להם אקדחים? חסר להם אקדחים? הם יכולים לספק לנו אקדחים. אחת השאלות שיש לי זה למה הצה"ל הורג הפלסטינאים שהם זורקים אבנים. אני חושב שצה"ל הורג חיילים ערבים שזורקים אבנים, אבל... הם כן? לא, אני לא חושב שהם הורגים כל מי שזורק אבן, אבל... אבל זה קורה, אני חייב להודות שזה קורה. בן אדם... תשמע, גם אנשים מתים מאבנים מצד שני. כן, אבל זה הרבה יותר קל להיהרג, to be killed by a gun, ברור. Also by a rock, if you're driving... אבל פחות, לא, אני מדבר על מהומות שהם זורקים על חיילים. וקורה, שהם הורגים אותם. אמרתי שאני אגיד לך את מה שאמרתי מקודם. אוקיי, אז נו, מה אמרת? עוד פעם, אני כחייל לשעבר, אין לי בעיה, אני הראשון שיהרוג מחבל שבא לפגוע פה באנשים שיושבים ונהנים בדיוק כמונו כרגע. אבל אני לא שונא אותו, אני מבין מאיפה הוא בא. לצערי אני חייב לעצור אותו כרגע, כי הוא נגד הפילוסופיה שלנו שזה שלום והכל, זה הכל. אני מבין שהם באים ממקום של שנאה, ושמגיל קטן חינכו אותם לאלימות ולשנאה, אז אני מבין, בסדר הוא יבוא, ואין לו כסף בבית, והוא אומלל. אני גם נראה לי אם הייתי ערבי והייתי חי בתנאים כאלה, הייתי נהיה מחבל. אבל אני לא שונא אותם, אני מבין אותם, והערבים דווקא שכן מצליחים לצאת מהמעגל הזה, אני איתם ככה, כל הדרך. זה היה בגדול, תמלין את הקונפליקט, כי הערבים לעצמם הם לא רעים. הסביבות שהם יוצאים מהם הם רעים. אתה איש שמאמין? ביהדות. כן, אפשר להגיד. אוקיי. בתורה זה כתוב שאסור להרוג, אבל למה הצה"ל לפעמים הם הורגים אלה שזורקים אבנים? למה זה קורה? הם חשים מאוימים. אני חושב שהם לא עושים את זה בכוונה כאילו לבוא ולהרוג, הם עושים את זה מתוך הגנה, לא מתוך כאילו... איך אבן... הם מרגישים סכנה כאילו, והם פועלים בתור... אבל יש להם אקדח ונגד אבן, כאילו, זה לא בדיוק סכנת חיים. כן, אבל אני חושב שהם לא משתמשים ישר באקדח, הם קודם כל... איך זה מתחיל? כאילו, מה זאת אומרת? מה? יש נהלים. מה הנהלים? דבר ראשון... אתה מסביר לאנשים שלא יודעים, בחו"ל, כאילו. דבר ראשון, לצעוק לבן אדם, כאילו, שיפסיק עם זה. אם הוא לא מפסיק, אז פועלים, כאילו, מעלים דרגה. וזה יכול להגיע, כאילו, להחריף ולראות ברגל, בגוף תחתון. ואם הוא באמת לא מפסיק, אז זה כבר סכנה לחיים, אז חייבים כבר שירות. לחייל יש פקודה, ברגע שהוא מרגיש איום ממש על החיים שלו, שהוא עומד להיהרג או משהו כזה, רק אז נותנים לו את הפקודה שהוא יכול באמת להשתמש בנשק. אוקיי, בתורה זה כתוב שאסור להרוג, אבל צה"ל לפעמים הורג אנשים שזורקים אבנים. מה אתם אומרים על זה? רציתם כבד. במלחמה נהרגים אנשים. כן, אבל נראה לך... וגם ילדים מתים. נראה לך הגיוני שמישהו עם אקדח נגד מישהו עם אבן? אני יודע, אבן יכול להרוג. כן, פעם במלחמה תמיד שדברים לא כאלה ברורים. הייתי. דברים לא כאלה ברורים. ההיגיון לא עובד במלחמות, עדיף לא להיכנס אליהם, אין בהם היגיון. היית במצב הזה? בכל המצבים. אוקיי. ובתור מישהו שהיה במצב כזה, מה אתה יכול... share with the audience, כאילו... how complex is it? There is no logic in wars. Okay. So how do you feel as a person, you were a soldier, how do you feel at that point? I feel that there is no logic in wars. Okay. Many things are done in wars that we prefer that haven't been done.
That's the world we live in. בתורה, אתה איש שמאמין? לא מאמין בדברים כמו שהם, מאמין במשהו. מאמין שיש איזשהו כוח עליון טוב. אוקיי, אבל בתורה כתוב שאסור להרוג. אבל בצה"ל לפעמים אלה שהפלסטינים שזורקים אבנים, הורגים אותם. אוקיי. מה אתה חושב על זה? או למה זה קורה? אני חושב שזה קורה שמפעילים כוחות שהם פיזיים ואלימים, אז זה התוצאות של זה ההשלכות של הדברים. זה כמו ששתי ילדים משחקים מכות במשחק, ופתאום ילד שובר יד או רגל, או איזה ילד נופל, שובר שן, זה התוצאות שמפעילים קנטיקה אחד מול השני. זה התוצאות של אבל אוקיי, אבל ההשלכות של זה. אתה עושה השוואה לשני ילדים שהם שווים איכשהו. זה לא שווה מישהו עם אקדח ומישהו עם... זה לא נכון, אני אסביר לך גם למה, כי הכלים שיש לחיילי צה"ל זה כלים על הרג והם מתוכננים, בתכנון שלהם, בייצור שלהם, הוא מתוכנן לא להרוג אלא לפזר הפגנה. אני מדבר על כלים לפיזור הפגנה. כמו מה? תן דוגמה של... כדורי גומי, גז מדמיע, סירנות, כל הדברים האלה. אלה כלים שנחשבים כלי על הרג, והם מיועדים לפזר הפגנה. אז איך זה שאנשים נהרגים מזה? אבן ומקלות ובקבוקים ודברים כאלה, זה שייך לכלי נשק מתקופת ההיסטוריה, שהם כלי הרג לכל דבר. אתה יכול להרוג בן אדם עם אבן, עם כדור גומי זה קצת יותר קשה אם אתה שומר על המרחק הנכון וכל הדברים האלה. אז איך אנשים נהרגים? כאילו, מהכדור גומי? אני לא הייתי בצבא, אז אני לא יודע. אנשים נהרגים כנראה או מטעויות של אי שמירת מרחק של ירי כדור גומי, או שקורה איזשהו אירוע שהוא לא צפוי. זאת אומרת, בן אדם מקבל מכה, נופל, נחבל בצורה יותר גרועה ממה שתכננו שזה יקרה. הייתם במצבים האלה? כאילו, אתה מכיר את זה אישית? כאילו? אוקיי. כי הם טוענים, הפלסטינאים, שאני עושה אותו דבר שם, הם אומרים שהחיילים עושים את זה בכוונה, הורגים בכוונה. חיילים לא הורגים בכוונה. אני לא יכול להגיד שמתוך 1,000 חיילים שמפזרים הפגנות, אין חייל אחד שהוא מתנהג בצורה יותר אלימה. זה קיים. אבל ברגע שרואים את זה, הוא נענש. זה לא השיטה אצלנו. אוקיי? השיטה אצלנו היא שיטה עניינית יותר. הם יותר באים בקטע של רגשי, יותר בקטע של... המטרה אצלהם לייצר יותר אלימות, המטרה אצלנו היא כמה שפחות תהיה אלימות, וככה הסכסוך מתנהל בינם לבינינו. שיש מהומות של פלסטינאים והם זורקים אבנים, למה הורגים עם אקדחים? למה הורגים עם... יורים בהם? יורים? טוב, זה הלחמים. מה? בגלל הסכנה. מה זאת אומרת הסכנה? קודם כל, כשהם מגיעים אלינו, והם זורקים אלינו אבנים, כאילו מתחילים התפרעויות מסוימות באזורים מסוימים, הדבר היחיד שיכול בעצם להרגיע אותם ולעשות להם איזשהו דבר שיפזר את כל ההפגנה הזאת המסוכנת, זה הרובה, זה הנשק שלנו. למה לא להשתמש בדבר המסריח הזה? משתמשים בזה, כשזה מחמיר אבל, וכשיש סכנת חיים... מה זאת אומרת מחמיר וסכנת חיים? תסביר. לא הבנתי. כשהם מתחילים, כן, בדיוק, כשיש להם אמצעי, כוונה ויכולת, שהם יכולים בעצם להגיע למצב שהם הורגים אותך, אם זה אבנים או אם זה... תן דוגמה שאתה ראית. אני ראיתי פעם אחת, הגענו להפרת סדר והתחילו לנו לזרוק אבנים וזה ברגיל, זה קורה לנו כל ימי שישי. באיזשהו שלב היה מישהו ברחוק שנתן כמה יריות עם רובה, ככה באוויר. כאילו מישהו פלסטינאי? פלסטינאי. מה עושים במצב הזה? מה שקרה אחר כך אני כבר לא יכול להסביר, אבל... למה אתה לא יכול לירות באוויר גם? אני רואה באוויר, אנחנו יורים קודם כל באוויר אם זה מגיע למצב כזה. אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה. כי הם טוענים שזה רובה נגד אבן, וזה לא בסדר, זה לא, כאילו לא צודק. אבן יכולה להרוג שהיא פוגעת בראש? לא יודע אם זה יכול... אבן יכולה להרוג שהיא פוגעת בראש? לא יודע, כן או זה לא? קורה? זה יכול לקרות, נכון?
לא יודע, מישהו, זרקו עליי אבנים שם. אוקיי, תסכים איתי כאלה קטנים, כאילו, חייב להגיד. הראש יכול להרוג אותך, נכון? אוקיי, אבל רובה בטוח. זה סכנת חיים? אבל זה רובה בטוח, זה הטענה שלהם. בשביל זה ברובה מכוונים לרגליים, ועם אבן הם מכוונים לראש, זה ההבדל. וזאת הסיבה שצריך. אבל יש אנשים שמתים מזה, זה לא רק ברגליים, בראש, כאילו. יש אנשים שמתים מאבן. אבל אוקיי, אני אשאל אותם גם, אבל כאילו על האבנים, אבל למה... התשובה היא אותה תשובה. אם התורה כתוב שאסור להרוג, למה צה"ל הורג הפלסטינים שזורקים אבנים? לא יזרקו אבנים, אז לא הרגו אותם. הקם להורגך, השכם להורגו. בדיוק, זהו. זה התשובה? זה התשובה, כן. כן. שן תחת שן, עין תחת עין. אבל רגע, מישהו שזורק אבן, אין הרבה סיכוי שתהרוג. גם דוד הרג את גוליית עם אבן, אז מה? מה? דוד הרג את גוליית עם אבן, אז מה הבעיה? אבן הורגת. אבן זה הורג. לכל דבר, אבן זה לכל דבר, מה הבעיה? זה אותו דבר כמו נשק? בוודאי. באמת? כן, כל דבר זה נשק. מה? כל דבר זה נשק. כן. אתה רוצה לשמוע אותי? תצלם אותי. אתם מבינים עברית? נו. תצלם ותשמע טוב מה אני אומר. מה אתה אומר? תשמע טוב. אם לא נחיה על חרבנו, נמות בחרבם, נקודה. שמעת? אם לא נחיה על חרבנו, נמות בחרבם. הם ישחטו את כולם פה. זה מה שאנחנו לא היינו עושים בחיים. הם היו שוחטים את כולם. אבל הם אומרים שאנחנו כן עושים. הם אומרים שאנחנו זורקים אבנים, אנחנו מחסלים אותם. המלך חוסיין טבח 30,000 איש. זה מותר. המלך מה? חוסיין טבח 30,000 פלסטינים. הוא ידע מה הוא עושה. אין לך תשובות. תודה. In the Torah it says you're not allowed to kill. But the army kills rock throwers. Why? The army kills what? Those who throw stones, who throws rocks. Palestinians. First, stones kills. If it depends the size of the stone, where the stone is being thrown. If you will take a car and you will ride 90 kilometers per hour, which is the legal speed, and someone will throw stones at you, a stone hits you, whatever, it kills. True. And so stone is a weapon, and as you know, under any law, self-defense, if someone trying to kill you, you have to protect yourself and to protect the people that depends on you. Okay. So trying to prevent someone from killing you is neither a sin, not law-breaking, and also moral. Ask the people who are throwing stones why they want to kill me. Okay, so I did. I asked Palestinians the same question. Why do you throw stones? Do you think it's effective? They say they do it for self-defense. How can someone who's standing on a hill, coming from the ambush, sitting me at night with my light, with my car, with my wife, 3 children, coming from a wedding or something, living in some place in the West Bank, he doesn't know who is killing. You just see the yellow number and he's killing. Come on, self-defense of what? Self-defense by us. There are assassinators who are being because of the Palestinian propaganda. They are all incited. They know nothing about the conflict. They know nothing about the possibilities of solving the conflict. This will not solve anything by killing another Jewish family. What did you just say to me? It's killing for killing. Sorry that after you asked me the question and I wanted to go, I came back and I said, okay, I'll give you another example. Let's say you were living about 130 or 40 years ago, the war between France and Germany, the 100 years war. And you went out of your home, took an arrow at the time, and you would shoot a poor farmer. What would happen? Would it help France, or would it save the France would win, or the opposite? Well, you're German and you would kill some French lady who is going into the forest. Killing is killing, murdering is murdering. There's no purpose of terror. Terror should be out, any terror. So why do they use guns instead of stopping them from? Why shoot at them? Why not just stop them from throwing stones? The thing is that the real solution, stones is an effect of their frustration and the inability to use other things. If they had other weapons, they would use them. So the thing is to sit with them and talk to them. The question is with whom? I want to speak to Abu Mazen. He will get everything he wants. He just doesn't want to recognize my right to live in this part of the world. Once he will say
Israel is welcome in here, everything will be solved. He doesn't want us in any borders, under any regime. Doesn't matter, left, right, wing, bibi, shmibi. He doesn't want any one of us. That's the bare truth. They haven't reconciled with the fact that this country has to be shared by the United Nations resolution from 1947. My Ben Gurion accepted. They didn't. They invaded here in 1948. That's how they caused the Nakba. Everything came out of that. The first day they will have a leader who will not be assassinated and will tell the truth to his people. Jews are here to stay. Everything is possible. Well, they'll say, Yeah. so they'll say Jews are here to stay, but it's Palestine. Under Palestine, it's okay. Well, one state for all. I Why challenge you for that. The Palestinian name came from the Romans at about the year. No, but Palestinians today, that part The doesn't matter. Palestinians today are people who came from most of the Arab countries. They came here in order to improve their lives. Check their family names. Don't take me for that. Go in Wikipedia and read. Most of their names are families from Egypt, from Iraq, from other places who came in here to improve their lives. In this country, read Mark Twain, written in English, your own language. He said this place was empty. And he wrote it in 1850. Not very long time ago, he was here. He said he cannot understand it. It's empty, wilderness. The Jews came here beginning in 1905 after the first Congress Basel as Zionists in order to solve the problem of the Jews. Nothing to do with the Holocaust that happened 50 years later. We speak about 35, 36, 42. Basel, the Congress was in 1870. I was born in here, my father was born in here, my father of grandfather was born in here, and the grandfather of my grandfather came with Napoleon soldiers. He came up to here, he was a doctor, he's buried in Jaffa, was born in Jaffa, next to Tel Aviv. I'm not less Palestinian than any other Palestinian. All the other families like Abulafia and others, they're my friends. We are the same, I'm Palestinian more than them. Why do they have the right to send me out? And according to their manifesto, I'm allowed to be here because I'm before 1917. But my wife, who is English, who came from the Holocaust because her mother was from Saloniki and was in Auschwitz for 4 years, she cannot be here. Neither are my children or my grandchildren. Fuck them. I'm here to stay. Guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.